כשאנחנו נמצאים בהזכרה, אז הזכרה זה מלשון לזכור. מה באנו לזכור? שעברו 30 יום מאז שהיא נפטרה? אחד מהדברים שיש להם תועלת שבאים להזכרה זה שכל אדם יזכור שהוא לא בא לפה לנצח נצחים. הוא צריך לזכור שהוא בא לו פה לזמן מועט. דוד המלך אמר ימי שיותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה. ורובם עמל ועוון, הרבה בעיות, הרבה צרות, איסורים, אדם לא נהנה פה בעולם הזה. לצערנו אנחנו רואים אנשים שנקטפים בגילאים הרבה יותר צעירים. לכן אדם צריך לדעת מה התכלית של הביאה שלו פה לעולם הזה. צריך לזכור שהוא לא יהיה פה לנצח נצחים, והוא צריך לזכור עוד דבר, שמפה הוא לא לוקח שום דבר, אפילו לא גרביים. מה הוא לוקח? תורה, מצוות, מעשים טובים, שמירת שבת, טהרת המשפחה, תפילין, ציצית, צדקה. בפרשת שבוע שלנו אנחנו קוראים על יעקב שהוא שוכב, הוא רואה סולם שנמצא למטה בארץ, והראש של הסולם מגיע עד למעלה. והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. לא נכון הטקסט, לא צריך להיות ככה כתוב. היה צריך להיות כתוב והנה מלאכי אלוקים יורדים ועולים. למה כתוב עולים ויורדים בו? הסדר הוא לא נכון. אבל התורה שלנו היא כותבת דברים והיא יודעת מה שהיא אומרת. אז למה כתוב והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו? מה זה המלאכים? מהיכן באים המלאכים? חז"ל אומרים לנו שהמלאכים עולים הם מלאכים שהבן אדם ברא. כל אדם מאיתנו הוא בית חרושת לייצור מלאכים. אדם קם בבוקר אמר מודה אני לפניך, נוצר מלאך, קוראים לו מודה אני. הוא נטל ידיים, נוצר מלאך, קוראים לו נטילת ידיים. הוא הניע תפילין, מלאך שקוראים לו תפילין וציצית וברכות וצדקות ושבת וטהרה. המלאכים האדם בורא, והם עולים למעלה וחותמים כרטיס. מי עשה אותי? ראובן, שמעון, לוי, אני שייך לו. אלא מה הם יורדים? הם יורדים לשמור על האדם, כי מלאכה ויצווה לך לשמורך בכל דרכיך. מאיפה באים המלאכים?